היום באמצע האימון בחדר הכושר אני מקבל הודעה, אלעד, תחזור אליי דחוף, יש לי שאלת רב. פנה אליי אחד המתווכים, וכמובן שהוא לא פנה אליי כרב, אלא כרב אומן במחירות, הוא אומר לי, אני צריך את עצתך, יש לי 80,000 שקל על הקף שהיו אמורים להיסגר אתמול ב-5, הלקוח לא חזר אליי, מה אני עושה? אני מתקשר אליו, לא מתקשר אליו, אם אני מתקשר אליו, מה אני שואל? אני מפחד לפוצץ את העסקה. מכירים את הרגע העדין הזה שאתה אומר, להתקשר, לא להתקשר, קצת כמו שהיינו בני 16 ולא ידענו אחרי דייט אם זה נכון או לא להתקשר. אז התשובה היא ברור להתקשר. אבל צריך להשתמש בשאלת T. T, בדיוק כמו הצומת שיש פה לפניי כרגע, שאלת T. שאלת T היא שאלה שאומרת לך לאיזה כיוון אתה צריך להמשיך עם השיחה, והטעות של רוב אנשי המחירות זה שהם מנסים לדבר מאוד מהר ולהגיד את כל השאלות ואת כל הדברים שהם רוצים כדי להגיע מהר למטרה, אבל זה בעצם שורף את העסקה והלקוח מתקרבל בתנוחת צו, מכניס את הראש פנימה ולא מספר לכם שום דבר. אז מהי שאלתי? אמרתי לו, תתקשר ללקוח, תשאל אותו, מה העניינים כפיר? תגיד, אתה עדיין בעניין לעשות את העסקה? אם כפיר עונה לא, מפה אני יודע שאני צריך להמשיך שמאלה ולשאול אותו למה לא, מה קרה, ולהמשיך. אם הוא אומר לי, אני מתלבט, אז להגיד לו מתלבט לגבי מה? תשמע, להתלבט זה אומר שחסרים לך נתונים, בוא תשאל אותי את הנתונים שחסרים לך, אולי אני אוכל להשלים לך את התמונה, יהיה לך יותר נתונים להחליט, זה לא מה שתחליט כן, זה לא מה שתחליט לא, אבל בוא תשאל אותי. ואם הוא אומר, כן בוודאי, שסביר להניח שזו התשובה, אז להגיד לו, תשמע, אז במה אני יכול לעזור לך? אני פה כדי לעזור לך לעשות את העסקה בצורה הטובה ביותר. אני מבין שאם לא חזרת אליי אתמול ב-5, אחרי שאמרת שאתה הולך עם העורך דין לסגור את העסקה, משהו אתה צריך בו עזרה. האם זה במימון? האם זה עם עורך דין? האם זה שאלה לגבי הנכס? תשאל אותי, כי אני עשיתי הרבה עסקאות כאלה בשנה האחרונה. אני עושה 2-3 בחודש, ואתה אולי עשית 2-3 בחיים. תן לי לעזור לך. וכמובן, מה שאנחנו עושים זה אנחנו עומדים להתקשר אליו, והשימוש בשאלה תראו משהו שאתם יכולים להשתמש בו בכל רגע נתון. המטרה היא בסופו של דבר לכוון את הלקוח. מה לא עושים? השאלה הראשונה ששאל אותי אותו בחור שהתקשר להתייעץ, היא הייתה השאלה הכי לא נכונה שצריך לשאול, זה להגיד לבן אדם, אמרת שתחזור אליי אתמול ב-5 ולא חזרת אליי אחרי שהיית אמור ללכת לפגישה. למה זה לא נכון? זה נכון שזה מה שהם סיכמו, הם סיכמו שהוא ילך ב-5 והוא יחזור אליו ואכן לא חזר אליו, אבל זה נקרא להוציא טועה את הצד השני. ברגע שאתה גורם לבן אדם השני להרגיש טועה, הוא מתכווץ ומתכונן. אין שום ערך בדבר כזה בלהוציא אותו טועה ובלהוכיח אותו שהוא הבטיח שהוא יחזור והוא לא יחזור, ומכאן מה שאתה תשמע זה רק תירוצים. אתה לא תשמע את התשובות האמיתיות. אז תירוצים לא חסר, אני אפילו לא אתן על זה דוגמאות. פשוט בפעם הבאה שעסקה נתקעת לכם, 1. בלי שיקולים, 2. לא להוציא את הבן אדם טועה, 3. לשאול שאלות T, ואף פעם לא לפחד לחזור ללקוח או לדייט שיצאתם איתו אתמול ואתם עדיין עם שיקולים להתקשר אליו או לא. אם אהבתם ואתם רוצים הרבה יותר ידע על מחירות, אז ביום שלישי הקרוב אנחנו הולכים לקיים סדנה שנקראת נוקאוט להתנגדויות. יום שלם איתי, רק התנגדויות, רק טיפול בהתנגדויות הקשות ביותר שאתם יכולים לדמיין. איך לזהות איתותי מחירה, מה לעשות אם לקוח מתלבט, מה לזהות אם יש בן אדם נוסף שקשור לעסקה שלא נמצא במקום. כל הדברים הכי קשים שאי פעם התמודדתם איתם, אני מפרק אותם ביום שלם ומצייד אתכם בטילים הכי מתקדמים שיש לירת כל התנגדות. 9-4, יום שלם איתי, 675 שקלים פלוס מע"מ, שיוחזרו כבר בעסקה הראשונה שתעשו. אז קדימה, לא להתמהמה ולא לחסוך על עצמכם ולידע שלכם, להירשם לסדנה, כבר רשומים קרוב ל-50 איש, אני מקווה מאוד שגם לכם יהיה מקום. אנחנו נתראה בסדנה. ביי ביי.